היי, ידעתי היי. שעכשיו זה יהיה בסדר. היו לנו, נטלי, אנחנו לא נזרקות החוצה, ואנחנו יכולות להתחיל את האירוע. יש סיכוי שיש שני אתרים שבהם זה מתבצע, או שזה רק היה נדמה לי? לא, אין שני אתרים שבהם זה מתבצע, אבל יש רק אישור אחד, אבל עד עכשיו היינו במצב של... הנה אייל, בלי אייל אנחנו לא יכולים לעשות כלום. לא, אני לא יודע מי היה הוסט, מי נכנס כהוסט וסגר את, ואז העיף את כולם. אני עשיתי את התרגיל הזה. אוקיי, אני אתי עכשיו כהוסט. בסדר, אבל יותר טוב שתגדיר את נטלי כהוסט, כי אז היא יכולה לשתף את המצגת שלה. כן, הנה רגע, היום הוא עוזר לי. אז בוא נשים את זה על ה... יכולה לשתף בכל מקרה. לא משתף. Yes, my love. בסדר? אתם רואים את זה? לא. לא רואים את המקרה? רואים רק את הפולדר שלך. רואים את המסך שלך. כי את צריכה סטופ שייר, ועכשיו לעשות שייר. איפה שייר? בא לפתוח אותם כזה. לא, זה תימן. לא, לא. עכשיו רואים? רגע. עכשיו? עכשיו כן. את נתחיל? רגע, אני אתחיל. או, יופי, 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 יופי. אז את יכולה רק רגע להוריד את המצגת שאנחנו נוכל קודם לראות את כולם, ואז, או שכדי, לא, לא משנה, נתחיל פשוט. אוקיי. סליחה על כל התקלות, ברוכות הבאות, ברוכים הבאים. למפגש נוסף בסמינר לפעתי מזרח, פרספקטיבות מזרחיות על האזור לפני ואחרי 1948. את הסמינר הזה אנחנו עורכים לזכרה של גלית סעדה אופיר, שהייתה סוציולוגית חשובה שעשתה את הדוקטורט שלה על אקטיביזם באוניברסיטה העברית, והייתה גם חוקרת של מוזיקה מזרחית, והלכה לעולמה ב-2008, יצא גם ספר מהדוקטורט שלה, ואני מאוד מקווה שתחפשו את הספר שלה ותקראו על הדברים החשובים שהיא מצאה. הערב אנחנו נפגשים עם נטלי ברוך, שהיא דוקטורנטית בבן גוריון, ואנחנו נשמע ערב את ממצאי מחקר ה-MA שהיא ערכה, תחת הכותרת מיקומי גבריות נזילה בקרב גברים מזרחיים מהמעמד הבינוני. המדיין שלנו הערב הוא דוקטור מוטי גיגי ממכללת ספיר, מהמחלקה לתקשורת. אנחנו רוצים להתחיל ולהודות לו על הסכמתו להשתתף באירוע הזה. ונטלי, הבמה היא שלך, אנחנו נותנים לך 45 דקות כדי שמוטי גיגי יוכל להגיב במהלך רבע שעה בהמשך, ואז אנחנו ניקח חצי שעה לדיון בין החברים. האם את מוכנה ללחוץ על, על תמונת המסך הקטנה בתחתית המצגת שלך כדי שנוכל לראות את המצגת בגודל מלא? אני מחפשת. בשורה למטה, יודעת, תמונת אני... מסך קטנה. כן, אני מכירה, אבל לא רואה. היא בצד ימין. היא קרובה, לקו הזה שבין הפלוס והמינוס. היא הראשונה שליד הקו. את רואה את הקו הזה? של פלוס ומינוס שהוא אחרי... או, הנה הצלחת. יופי. אז בבקשה, נטלי. טוב, אז תודה. תודה, אורלי. שלום לכן ולכם. ערב טוב.
אני שמחה להיות כאן. את ההרצאה הזו אני מקדישה לסבתי טוס רחל סולימני, זכרונה צדיקה לברכה. אז אני אתחיל ככה בלקרוא שיר, ואז אני אדבר. געגועי לגבר המזרחי, סער הדס. שלום לך אחי, אני כל כך רוצה לאהוב אותך, אבל לפני כן אני צריכה להרוג בתוכי את הגבר המזרחי הפנימי, את סלח שבתי וסלומוניקו, את השוטר הזולאי והמובטל בטיטו, את כל כוכבי הזמר המזרחי, ואת אלה מהפרסומות על החומוס הצברי. ואני חייבת להכחיד ולאבד את מי שמדבר בחטא ועין, זה ארס כבד, ואחר כך את כל החומים והקאים, ואת אלה מהבסטות עם החריצים, ואת אוהדי ביתר ואת המובטלים, ואת אלה שמראיינים אחרי הבחירות בשווקים, יהיו מה מתעייפתי, הם לא מתים. שר הדס, משוררת, אומנית, אשת חינוך, פעילה מזרחית פמיניסטית, אשר פורסם בעיתון הארץ 2014. זהו מחקר שהחל בכעס. כעס על ארגוני הגברים שמתאמרים לדבר בשם כל הגברים, אבל מייצגים רק את עצמם. כעס על ייצוגים תקשורתיים של גברים מזרחים, בעיקר בפרסומות. כעס על גברים שמדברים על אבהות ישראלית, אבל בעיקר מדברים על אבהות אשכנזית. ואמרתי לעצמי, אין שום מחקר שאוחד לגברים מזרחים, מעמד בינוני כקבוצה מובחנת, נכתוב את המחקר הזה וכתבתי אותו באמת במסגרת לימודי התזה שלי בתוכנית למגדר, בחוג ללימודי גבריות באוניברסיטת בר אילן. אז זה מחקר שהחל בכעס, ואני חושבת בכלל שכעס היא עמדה פוליטית שצריך להחזיק בה. אבל מעבר למחקר אני מתבססת גם על הרצאות שקיימתי, פאנלים, כתיבה, מחקר בנושא גבריות, וגבריות מזרחית בפרט, והתבוננות ארוכת שנים על גברים מזרחים, איך הם מתנהלים בעולם, היחס שלהם לנשים, מעמד, השכלה, יחס לגוף, צבא, מדינה, עבודה. בעשורים האחרונים נחקרות ברחבי העולם מגוון קבוצות של גברים ממגוון רקעים אתניים ומעמדות. חקר זה מאשר את קורפוס המחקר הצעיר ומביא לידי ביטוי תפיסות שאינן חלק מהקולות העולים בגבריות הגמונית. כתיבה זו מפרקת למשל את הבניית הגבר המזרחי כחסר השכלה וכבן למעמד הפועלים, ומצטרפת לכתיבה הולכת ומתרקמת על אודות מעמד ביניים מזרחי. הרצאה זו מביאה את כולם של גברים מזרחים שעברו ניעות ממעמד נמוך ובינוני נמוך למעמד בינוני גבוה. המחקר מתייחד בכך שהוא בוחן את כינון זהותם הגברית מזרחית, את הבאותם וציפורי הניעות שלהם מנקודת מבט פמיניסטית ביקורתית, ומתייחס להבניות מגדריות כמו גם כתיבה תיאורטית אודות גברים מזרחים. הרצאה זו עונה על לקונות מחקריות במגוון תחומים הקשורים בתיאוריה של מיקומי שוליים, אינטרסקשונליטי, הצטלבויות של דיכויים, מעמד, מגדר, אתניות וכדומה, ובהם תפיסות של כינון זהות גברית מזרחית של מעמד בינוני גבוה. כיצד מעמד מתקשר עם תפיסות של אבהות מזרחית, סיפורים של ניעות חברתית כלכלית והצלחה בקריירה מנקודת מבטם האישית של הגברים. בכל הנוגע לישראל, מחקרים מעטים בלבד מתמקדים בגברים מזרחים קרייריסטים, כל שכן אבות לילדים. בעבר, המחקר במדעי החברה על מזרחים ומזרחיות בישראל התמקד בעיקר בנקודת מבט סוציו-פוליטית. מחקרים שנגעו גם בפן המגדרי עסקו לרוב בנשים מגדריות, נשים מזרחיות ולא בגברים מזרחים. גם המחקרים שנערכו במסגרת לימודי גבריות עד היום לא עסקו באופן שיטתי בפירוק אתנו-מעמדי של גבריות בישראל. מבחינה זו, אף שהשיח האקדמי החל לעסוק במנגנוני דיכוי שמבנים יחסי כוח בין קבוצות גברים בישראל, הוא עדיין לוקה בעיוורון צבעים בכל הקשור לניתוח אתנו-מעמדי של הבניית גבריות בישראל. הציונות ניסתה להמיר את דגם הגבריות היהודי גלותי שנהוג באירופה הנוצרית האנטישמית במאה ה-19, דגם שנתפס כפסיבי, מלנכולי, נשי, בדגם חדש, היונק משורשים דתיים, היסטוריים, לאומיים, פוליטיים, ומתאפיין באומץ, קשיחות ויכולת לעמוד בעבודה פיזית וכן בעוצמה, דינמיות, כיבוש, יושר ואומץ. ההגדרת צבר, למשל, שם כולל לילידי ישראל בשנות ה-30 וה-40, נועדה להבחין בין היהודי גלותי ליהודי החדש שנולד בארץ ישראל. אדם חילוני, משכיל, מודרני. דמות זו הוצגה כניגוד לדמות היהודי המזרחי, דתי, שומר מסורת, לא משכיל, ודומה בחזותו לערבי. הכינוי צבר היה אפוא לשם נרדף לצעיר אשכנזי.
הגבריות ההגמונית בישראל מחוזקת על ידי מרכזיותו של השיח של הצבא והשיח המיליטריסטי, כפי שטענו קונל ומסר שמידל. גבריות הגמונית משתנה. בישראל החליפו הבורגנות והאליטה את גבריותו הקשוחה של הצבר בדגמים אחרים של גבריות. רכים יותר, יפים, צעירים, עירוניים, בעלי מקצועות חופשיים, רגישים, משכילים, חברמנים, אינטלקטואלים, בעלי מודעות עצמית, משוחחים על רגשותיהם. מטבע הדברים, לגבריות הישראלית מיוחסות גם תכונות שליליות, חוסר סבלנות, חוצפה, בוטות, יהירות והתנשאות. המעבר לדפוסי גבריות רכים יותר בישראל הוא איטי בשל שליטת אידיאולוגיית מגדר שמרנית המעוצבת על ידי מקומו המרכזי של הצבא. הזהות האתנית המובחנת שאני בודקת במחקר זה היא הזהות המזרחית. עיקר גוף הידע בסוגיה האתנית בישראל עוסק בזהות זו. אמנם מאז ההגירה מארצות אלו לישראל בשנות ה-50 וה-60 של המאה שעברה, נכתב על ציבור זה באקדמיה בתרבות פופולרית, אך הכותבים כתבו מנקודת מבטה של האליטה האשכנזית. רק משנות ה-80 החל המחקר על מזרחים בישראל להגדיר את היהודים יוצאי ארצות האסלאם, מזרח תיכון, אסיה וצפון אפריקה במינוח אתניות. משנות ה-80 וה-90 הגרו לישראל יוצאי אתיופיה, ברית המועצות לשעבר, והשתרשה הבחנה בין ארבע קבוצות אתניות, מזרחים, אשכנזים, יוצאי רוסיה וחבר העמים ויוצאי אתיופיה. משנות ה-90 של המאה שעברה, חוקרות וחוקרים מזרחים החלו לכתוב על מזרחים מנקודת מבטם. עם השנים השתנה האופן שגברים מזרחים מתוארים בשיח התקשורתי ובתרבות הפופולרית. בישראל, בשנות ה-50 וה-60 של המאה שעברה הם הוצגו באופן חד-ממדי, גברים פטריארכליים, מסורתיים, אדוני הבית, על פיהם יישק דבר. בשנים אלו תויגו הגברים המזרחים על פי סטריאוטיפים, לדוגמה עולים ממרוקו וצאצאיהם, הקבוצה הגדולה ביותר בקרב יהודי המזרח שהגרו לישראל, כונו מרוקו סכין, הוצגו כפראים אלימים וכחסרי השכלה. בשנות ה-60 וה-70 תוארו כאנשי מחאה אלימים. משנות ה-80 וה-90 מיוצגים פוליטיקאים מפלגות סקטוריאליות, וכפעילים גם חברתיים. משני העשורים האחרונים של המאה ה-20, גברים מזרחים מיוצגים אינטלקטואלים, פעילים חברתיים, אנשי תרבות, אומנות ורוח. הגבר המזרחי בין הדור הראשון להגירה חווה משבר עמוק, מתפקיד של אב הבית, שבארץ מוצאו היה בעל תעסוקה ואיש בעל כבוד, הוא היה למאגר שחווה קשיי קליטה, קשיי שפה, פרנסה, קשיים מול הממסד. אנשי האליטות האשכנזיות ראו בגברים המאגרים נכשלים, והחסם כלפיהם התאפן בתחושת עליונות תרבותית ובגזענות. קורפוס המחקר יש לקונה בסוגיית המזרחיות והגבריות. המזרחיות כמעט שלא נחקרה בדגש מגדרי גברי. מחקרים אתנו-מעמדיים בישראל עסקו בעיקר בבחינת המקרה של נשים מזרחיות, במיקומי שוליים. מחקרים אלו טוענים שאחוות נשים, סיסטרות, אינה מובנת מאליה, כל עוד יש פערים והיררכיה בנשים, ושיש לבחון את יחסי הכוחות בין קבוצות הנשים בהתייחס לגזע, מגדר ומעמד. אוכלוסיית המחקר שבחנתי, 15 מרואיינים בגילאי 38 עד 55, רוב המרואיינים בשנות ה-40 לחייהם. בחרתי בטווח הגילאים הזה, כי רציתי לראיין גברים שהגיעו לתפקיד מקצועי בכיר, ועברו כברת דרך בחייהם, נישואים, הורות, לימודים גבוהים, עבודה. כל המרואיינים שכירים, למעט אחד מהם שהוא איש עסקים עצמאי. לשניים מהמרואיינים יש תואר שלישי, אחד תואר כפול, PhD, MD, אחד רופא MD, שישה תואר שני, שישה תואר ראשון. שישה בתפקידי ניהול בכירים. רוב המרואיינים מתגוררים בערים ובשכונות שמזוהות עם מעמד בינוני גבוה, מרואיין אחד גר במושב, מרואיין אחר מתגורר ביישוב שיתופי. הרוב מתגורם במרכז הארץ, שני מרואיינים צפון הארץ, אחד דרום, והמרואיינים נולדו למשפחת מוצא ממעמד נמוך, בינוני נמוך, חלק גדלו בשכונות מצוקה, בעיר בפריפריה או בעיר פיתוח. השיח המריטוקרטי והניאו-ליברלי, רעיון המריטוקרטי הוטבע לראשונה בכתביו של הסוציולוג הבריטי מייקל יאנג, בספרו עליית המריטוקרטיה. בספר הוא מתאר באופן אירוני ודיסטופי שיטת ממשל וניהול שבעלי הכוח ממונים ונבחרים בעל סמך כישרונם ויכולותיהם בלבד. בהשאלה, רעיון המריטוקרטיה מניח שכולם נהנים משוויון הזדמנויות, כל אדם יכול להצליח אם יעבוד קשה מספיק.
לפי עיקרון זה, בני המעמדות הנמוכים אינם מצליחים בשל האופן שהם מתנהגים ובשל תכונות האישיות שלהם, ולא משום שאין הם נהנים הזדמנויות שוות. עיקרון זה מציע אפוא לבני המעמד הנמוך תקווה שגם הם עצמם לא יצליחו, אז ילדיהם יוכלו להצליח ולעלות בסולם החברתי-כלכלי. מריטוקרטיה אחת הצורות של השיח הנאו-ליברלי, על פי אפשר להשיג הצלחה דרך עבודה קשה, ללא קשר לרקע של היחיד. מריטוקרטיה מייצגת אפוא אמונה ביכולתו של הפרט לבצע ניעות חברתית מעמדית. דוגמה מקומית לתפיסה זו מספק מחקר שמצא שבני ובנות הדור השני והשלישי למאגרים מזרחים נוטים להאמין שהחברה מציעה הזדמנות שווה לכל אדם ולייחס התקדמות של יחידים אך ורק לרצונם ומאמציהם. מחקר זה נטוע נחקרים להתנער מזהותם האתנית, תרם במחקר הוא, כן? יתרה מכך, התודעה האתנית נטועה במחקר כמכשול בדרך לימוד זהות המבוססת על מריטוקרטיה. כמו כן, הם תופסים את החברה הישראלית פתוחה לכל, חברה שלא חוסמת את המזרחים להתקדם ולהתערות בה. תפיסה זו מושפעת מכך שבישראל יש מנגנוני אכלה רשמיים, כגון שירות בצבא, דפוסי חיתון מעורבים, המובילים לכאורה לאיבוד זהות עדתית מזרחית. טענת שוורץ, בעשורים האחרונים מתחולל מעמוד, התחזקות של הגבולות המעמדיים והחלשות של גבולות סימבוליים חברתיים אתניים, כלומר ריבוד החברתי נסמך יותר על מעמד פחות על אתני. וקנמי ומילר בספר שלהם על מיתוס המריטוקרטיה גורסים שאנשים שעובדים קשה ומשקיעים את המאמצים הרבים ביותר בתעסוקה הם דווקא אלה המרוויחים שכר נמוך יותר, למשל נותני שירותים. אלה המאשימים את העניים בעצלות, בטלנות, היעדר ערכים, מתעלמים מכך שתנאי חייהם מגבלות שהתפיסה המריטוקרטית מטילה עליהם, מגבילים את שאיפותיהם ומתעלמים אחריותו של הממסד להיווצרות העוני. עיקרון סדרי עדיפויות, זה משהו ככה שעלה במהלך הרעיונות. המשתתפים במחקר הדגישו עיקרון שאפשר לכנות אותו עיקרון סדרי עדיפויות. הם הסבירו את הניעות החברתי שעברו באמצעות סדרי עדיפויות של הוריהם ושלהם. עיקרון זה בא לידי ביטוי בדברי השבח שהם חלקו להוריהם על כך שהציבו את הלימודים בראש סדר עדיפויות, על החשיבות הרבה שהם ייחסו לקריאה לספרי לימוד, בדומה לתפיסות שהתגלו בקרב צעירים שהם דור ראשון להשכלה גבוהה בישראל, לימודים נתפסים כאמצעים מספק ניעות חברתי. נושא סדר עדיפויות במשפחת המוצא מוזכר גם במחקר שערכה חברתנו נגרון, בקרב מרואיינות מזרחיות דור שני להגירה. אחד מהמרואיינות למשל סיפרה שההורים עודדו אותה ללמוד, בעיקר מרצה אופנה לקריאת ספרים, ספרי לימוד, בית ספר היה כאילו, אם היה סדר עדיפויות זה היה ערך עליון. אל מול השיח ההגמוני המוגזה, שבו מזרחים בני מעמד נמוך נתפסים כבורים, המאורעינים מכוננים את זהותם כמי שגדלו במשפחות שסדרי עדיפויות בהם היו נכונים. בואו נראה אבי, אחד המאורעינים שאמר, סדרי עדיפויות בבית היו מאוד ברורים. אני זוכר שהיו לנו שכנים תמיד על השולחן אצלם, היה בירות, משקעות חריפים, בשרים הכי טובים בעולם, קולה, אני לא יודע מה. אצלנו היו שותים בבית תרכיז וטמפו, היו שומרים למקרה שיש אורחים מתחת לזה, והספר לא היה חסר אף פעם. סדרי עדיפויות שאבי מזכיר קשורים בכך שאחד הסימונים הפופולריים של אתניות, בוודאי של מזרחיות, הוא אוכל. אבי מתאר סדרי עדיפויות בבית, בית הוריו, כשונים מהותית מאלו של שכניהם. במילים אחרות, אבי מסמן גבולות תרבותיים בין משפחתו למשפחות אחרות, אשר לטעמים אישיים ולאביטוס מרמז שמשפחתו התאפיינה במוסריות גבוהה יותר מאשר שכניו. לדבריו, הוריו דגלו בצניעות, העדיפו לכוון את ילדיהם לערכים של השכלה, כבוד, ספר, ולהשקיע במרכיבים שמזוהים בעיניו כפחותי ערך ומוסריות. וכמבטאים סדר עדיפויות לקוי פזרנות כהשקעה באוכל, המאפיינים של השכנים. דברי נגרון, שיח האתניות הישראלי הוגבל לעיסוק באופן מנהגי התרבות של המזרחים, בזבוז כסף על חפצים, על חגיגות רפתניות, ולא שימוש מושכל בו למשל לצורכי חיסכון וחינוך. אבי גם מסמן את שכניו כאתני מזרחים, בכך שהוא מזכיר אוכל מפני שאוכל מקושר סטריאוטיפית למזרחים. לפי ג'נקינס, אתניות היא תכונה משויכת לאחר. אבי שגדל בקבוצה אתנית זו, מבדל את עצמו ואת משפחתו משכניו ומייצגם כאחרים. ואולם כפי שמלמדים בן רפאל ושרות, עלייה במעמד סוציו-אקונומי מטשטשת אתניות, וירידה יחסית במעמד סוציו-אקונומי מגבירה אתניות. אם כן, הימנעות של אבי מהזדהות עם שכניו קשורה
בכך שהצלחתו לשפר את מעמדו החלישה את מידת ההזדהות שהוא הרגיש כלפי קבוצתו המקורית ומחויבותו כלפיה. גם משפחה של רמי היו הלימודים בראש סדר העדיפות. אני חושב שהחסך שלהם גרם שיהיה חשוב להם שאנחנו כן נעשה את זה. אני זוכר תקופות גם שהייתי חולה, אמא שלי לא ויתרה לי הלימודים, כמו שאנחנו פה עם הילדים שלנו היום, היא אמרה לי, אתה הולך ללמוד, כאילו אתה לא מבקטר בקלות על יום לימודים. מבחינתם לימודים זה היה מאוד מאוד חשוב, הם כל הזמן הדגישו את זה. בעשורים האחרונים חוקרים עוסקים בהרחבה שלפיה הדרך להצלחה ולניעות חברתית עובר בהכרח דרך שערי השכלה. דור ראשון להשכלה גבוהה מגלם את האפשרות לבצע ניעות חברתית. חברי קבוצה זו מסבירים את הצלחתם בהכוונה מצד הוריהם להישגים גבוהים. המחקרים מדגישים את החשיבות של העון המשפחתי, של רגשי סולידריות בבני המשפחה ואת העידוד לפתח שאיפות ולהגיע להישגים בביצועי תלמידים. תופעה של ייחוס של חשיבות רבה ללימודים בקרב הורים מאגרים נמצא גם בקרב הורים ממוצא מקסיקני בארצות הברית. הורים אלו דחפו את הילדים ללמוד בבית ספר תיכון משום ששאפו שחייהם של הילדים יהיו שונים מחייהם שלהם. גם דן שחקר פערים בין מזרחים לאשכנזים בשכר, בחינוך, בהשכלה, מדגיש שבשלושת העשורים האחרונים חלה עלייה ברמת ההשכלה של מזרחים שנולדו בישראל, בעיקר גברים, והצטמצם פער בהכנסות משקי בית בינם ובין אשכנזים. את השינוי תולה בטענה שמזרחים הבינו את החשיבות ההשכלה להצלחה בעולם התעסוקה, לכן הגדילו את השקעתם בעון האנושי, בכך שעלו ציפיות חברתיות ממזרחים בתחום ההשכלה הגבוהה. עיקרון העבודה הקשה, נושא, המוטיב של עבודה קשה עלה וחזר במהלך כל התזה, בכל מיני וריאציות. כאמור, הערך עבודה קשה אחד הערכים העיקריים בתפיסת עולם מריטוקרטית. לפי תפיסה רווחת זו, כל פרט יכול לעלות בסולם חברתי מעמדי אם רק יתאמץ וישקיע, כי עבודה קשה היא גורם חשוב בהצלחה. כפי שהראה, גם הגברים שהשתתפו במחקר אוחזים בתפיסה שלפיה עבודה קשה היא מפתח לניעות חברתית מעמדית. הם התייחסו לכך בשני היבטים, פעילות בלימודים לשיפור ציונים, תכף אני אראה, שאפשרו להם להתקבל למגמה יוקרתית באוניברסיטה, והמאמץ שהשקיעו ההורים. למשפחת המוצא, במיוחד לדור המאגר, יש חשיבות רבה בכל הנוגע להצלחה של ילדים, במיוחד בתחום ההשכלה הגבוהה. הצורך בהצלחה מחייב את ההורים לעזור לילדים לפתח ידע, כישורים נדרשים כדי להצליח בלימודים, מקום העבודה, באמצעות עזרה בשיעורי בית, מעקב אחריהם, ייחוס חשיבות לפעילויות בית הספר בשיחה עם הילדים, הצבת שאיפות גבוהות להשכלה הילדים, הגבלת זמן טלוויזיה, צפייה בטלוויזיה ופיקוח על הילדים כשהם חוזרים מבית הספר. אז שיפור ציונים כעבודה קשה, מרוענים המשיגו את שיפור ציוני הבגרות כעבודה קשה, וזה גם תומך במחקר שנעשה מקסיקנים בארצות הברית, יחסו חשיבות להצלחה בלימודים, וביטאו הבנה שזה ישרת אותם בחיים הבוגרים כדי להרוויח כסף ולהשיג קריירה. רונן אומר, את יודעת שתנאי הקבלה הם לא קלים, אז דבר ראשון, הלכתי לשפר את הבגרות במכינה, אני חייב לציין שהשנה במכינה מבחינתי הייתה יותר קשה מהשנים בלימודי רפואה, כי ידעתי שאני צריך לגמור על 10 כדי להשאיר לי סיכוי כדי להתקבל, זה היה קשה. זאת אומרת, אני למדתי במכינה בשנה הזאת יותר קשה מכל 6 שנים, אני למדתי בטירוף באותה שנה כדי להתקבל, עד כדי כך שכבר, את יודעת, האחים שלי אומרים, בוא נתנוח, אתה תמות כבר. כאילו זה היה ממש מבוקר עד לילה למדתי, אני לא עשיתי את זה אף פעם בחיים שלי. זו הייתה שנה מטורפת, כי ידעתי שאפילו 8-9 זה לא יהיה, אתה צריך לגמור על 10 כדי שיהיה לי איזה צ'אנס כדי להיכנס לפקולטה לרפואה בארץ. לא הייתה לי אופציה של לנסוע לאיטליה או לנסוע לזה, כי באתי מרקע מאוד בעייתי כלכלי. אז ידעתי שזה, או שזה יהיה בארץ או שזה לא יהיה בכלל, זה היה מאבק לא קל. אני רואה קשה, אנחנו חוזרת פה כמה וכמה פעמים. יש כמובן עוד, אני מדלגת, יש עוד ציטוטים שככה אני עוברת. נראה שהמרואיינים מדגישים מאמצים שהשקיעו בתיקון ציונים חלק מהסבר להצלחה חברתית כלכלית, כיוון שהשכלה גבוהה מאפיין מעמדים מובהק, אפשר לטעון שהשקעה בהשכלה שיפור ציונים מאפשרת ניעות חברתית. מרואיינים מאמצים איפה אידיאולוגיה ליברלית מדגישים אחריות של הפרט לקידום עצמי התפתחות אישית. הקביעה שהם הצליחו בכוחות עצמם היא מגבילה למונח העממי בעשר אצבעות.
או חופפת למונח self-made man, המציין נקודת מוצא נמוכה בהתגברותה כך שבאמצעות השגת תגמולים אישיים ראויים. במונח האנגלי הדגש הוא מגדרי גברי. המקבילה בעברית כמובן זה גם נשים וגם גברים. עוד עיקרון של עבודה קשה היה עבודה קשה של ההורים שגם חזר שם לאורך הרעיונות. מוטיב עבודה קשה עלה מהסיפור מזווית אחרת, בהקשר של עבודה קשה שהשקיעו ההורים כגורם להצלחתם. תפיסה זו מבטאת עיקרון המריטוקרטיה, קשר בין עבודה קשה להצלחה בין כישרון לעצות או לבטלה. לפי למון, פרנסה ומוסר עבודה קשורים בתחושת ערך עצמי בכבוד בקרב גברים בעלי צבעון כחול. לעבוד קשה משמעו לנסות לספק את צורכי המשפחה. מוטיב זה מזכיר לטענתי במידת מה את האתוס הציוני חלוצי, בו חוויית המאגרים לארץ ישראל, הקשיים שליוו אותם, היאחזות במולדת ועבודת כפיים. יוסי אומר, הוא, אבא שלי, אינסטלטור, עבד הרבה שנים בבניין, עבודה קשה, עבודת כפיים כזאת, הוא מאוד בן אדם כזה, מאוד סיזיפי של עבודה קשה, כל הזמן מחפש את העבודה הקשה הזאת וזה. זה ממש היה עובד המון שעות, כל כולו כאילו מרוכז בעבודה. אחרי זה הם פתחו, ההורים שלי פתחו חנות, הם, אמא שלי ישבה בחנות למכור, היא גם קצת הפרה, הייתה עושה כל מיני. הוא חוזר שלוש פעמים על המושג עבודה קשה, כדי להדגיש שהוא מייחס חשיבות רבה לעובדה שאבא שלו עבד בעבודת כפיים, קשה, שעות רבות כל יום, העבודה הזו השתלמה, הוריו פתחו חנות, כלומר, עבודה קשה מובילה להתקדמות כלכלית, לעצמאות, לניעות חברתית כלכלית. במידה מסוימת, הוא ממשיכם של הוריו, הם עשו את הצד הראשון בניעות חברתית. אבי? יום אחד אמי עברה ליד חנות כזאת, שיש בה קצבייה ומוכרים דגים וכו' וכו', וראתה אנשים מורטים שם עופות, והלכה לבעל המקום והציעה אם, היא ואבא שלי, יטפלו בעופות ויחזירו לו אותם. והם שנים חיו מזה, כלומר, היו קבלני משנה של מריטת עופות בחצר של הבית. העניין הזה שחריצות, לקום מוקדם בבוקר שצריך לעשות דברים וכו', זה אני חושב שזה ניתן לי בבית. אני חושב שהחיות הגדולות שלי עזרו מאוד מאוד מאוד, עבודה במשק בית ועזרו לפרנסה של המשפחה. אני התחלתי לעבוד מגיל 13, כלומר בקיץ, ועבדתי בטירוף כדי לנסות להרוויח כסף. לא יודע, ברקע לא הייתה אווירת כיתורים כל הזמן. הייתה אווירה שצריך לעבוד קשה בכל דבר. גם כל הנושא הזה שלא לקטר גם חזר. לא להתמרמר, לא לקטר, חזר במהלך הרעיונות. אבי ממשיך מתאר אווירה משפחתית של עמל ועשייה. אולי הוא גם מדגיש את המילה כיתורים כדי להזכיר מתלוננים סדרתיים, מקופחים מקצועיים, אכלו לי, שתו לי. שורה של מטבעות לשון שגורות שמשויכות סטריאוטיפית למזרחים. אבי מדגיש שהעבודה הקשה של הוריו מנוגדת למה שנתפס כתכונות של מזרחים, שבזכותה הוא הצליח. במילים אחרות, גם מזרחים פועלים בניגוד לציפיות מהם, הם מצליחים. הדבר כביכול תלוי רק בהם. מהדברים שהמרואיינים עולה שני נרטיבים למסרים וחינוך שספגו בבית. חינוך אחד זה עבודה קשה, שיפינו חייהם של ההורים ובני המשפחה, נרטיב אחר שמשלים את הראשון, מוסיף לו ממד, ההורים לא התלוננו על העבודה קשה ולא הביאו תסכול או מרמור בגין מצבם הכלכלי הקשה. צד זה נתמך במחקר שגופן בחנה בו תפסותם שבני ובנות דור ראשון להשכלה גבוהה. הנחקרים הדגישו שההורים עבדו קשה, והשקיעו בילדים כתמיכה בהשכלתם. שני המחקרים, גם זה שגופן, מלמדים שעבודה קשה, חריצות והיעדר מרמור במשפחת המוצא, נתפסים בקרב אלו שהצליחו להתנייד חברתית, משאב חיוני להצלחתם. ערכים אלה מתאימים לשיח המריטוקרטיה, משתיק את ההשפעות של המבנה החברתי על ההזדמנויות הנפתחות לפני הפרט, בסתירה לממצאיהם של מחקרים שעל פיהם עובדים שעבדו קשה, לא בהכרח עלו בסולם חברתי-כלכלי. עוד תמה ככה שעלתה מאוד במהלך הרעיונות, מצוינות, שאפתנות, הישגיות מובילים להצלחה. הגברים במחקר ביטאו לו אחת הרעיון, אם רק תרצה ותשאף ודאי שתצליח. הרעיון הזה תואם את רעיון המריטוקרטיה, תפיסת עולם ניאו-ליברלית קפיטליסטית, כי הוא קושר בין הצלחה בתכונות התנהגויות אישיות, כגון מצוינות, שאפתנות, הישגיות, חתירה למטרה וחריצות. כמו כן, אלו תכונות שמקושרות עם גבריות. הן מסייעות לעמוד בדרשות החברתיות המופנות כלפי גברים בחברה הישראלית. שלומי אומר, כשהייתי ילד, ידעתי כל הזמן, לא יודע למה, אבל ידעתי כל הזמן שאני אלמד באוניברסיטה. אין לי הסבר, אני לא מצליח להסביר את זה. ידעתי כל הזמן שאני אלמד באוניברסיטה, אני רק לא זוכר
ממתי רציתי להיות רואה חשבון. זה אני לא זוכר. אבל תמיד ידעתי שאני אלמד. לא ידעתי מה, אבל תמיד ידעתי שאני אלמד שיהיה לי ג'וב. שלומי כורך בין עבודה ללימודים, שתיהן זירות תחרותיות והישגיות. משום שהוריו אינם משכילים, שאיפתו ללמוד באוניברסיטה אינה מובנת מאליה. הוא נדרש להסביר אותה. אך מתקשה בכך. ייתכן שהוריו הנחילו לו שאיפה זו בדרך עקיפה. כחלק מהתפיסה שהצלחה והשכלה כרוכות זה בזו באופן עדוק. בדומה למוראיינים אחרים, דבריו ששלום אפשר להסיק שיש קשר בין שאיפה ומאמצים הגשמתה להצלחתו של הפרט. אז הגברים מדגישים תכונות שמקושרות לכוח, לשליטה עצמית, ממוקדים בעצמם, בהישגים, בהצלחות, בזה שהם אנשי קריירה תחרותיים, זו גבוהות של הגשמה עצמית, הצלחה חומרית. עון משפחתי. עון משפחתי גם עלה ככה, הנושא של האהבה, תמיכה, טיפוח, חום, זה דברים שעלו שאני גם לא מצאתי לזה שום תימוכין בכתיבה תיאורטית במקומות אחרים, כלומר אהבה וחום לא מצאתי, כן טיפוח, כן לימודים, כן לכוון, אבל זה מאוד עלה. אומר משה, הוא היה, אבא שלו, היה מסור בצורה מטורפת לילדים שלו, גם אמא שלי, שני הורים, כל החיים שלהם זה הילדים. מבחינתי הוא תמיד נתן לי את המחשבה שניהם שאני הדבר הכי מוצלח בעולם. אין יותר ממני מגיל אפס. אני חושב שזה אחד הדברים הכי חשובים של הורים, לתת לילדים אהבה שהיא לא מותנית, ללא תנאים. ערן, אני זוכרת, אבא שלי הוא מאוד הריף עליי חום ואהבה. אז המרואיינים מתארים בתמה הזו טיפוח שחוו בילדות, בנעורים, קרבה ואהבה שחשו מהוריהם כמשאבים חשובים, והצבת הילדים בראש סדר עדיפויות. זה המשך לתמות הקודמות, שזהו המרואיינים, הצבת חינוך, השכלה, במקום גבוה בסדר עדיפויות ועבודה קשה של ההורים כגורמים שתרמו בעקיפין לילדיהם. מהממצאים אפשר ללמוד שמאורענים באמת מסבירים את ההצלחה להתקדם בסולם החברתי, הם מייצגים הדברים שלהם, ערכים ליברליים. אתוס, תרפויטיה, מתמקד בהתפתחות העצמי. אתוס שנשען על ערכי האידיאולוגיה המודרנית, חירות, יוזמה, אוטונומיה, בחירה אישית, מימוש עצמי. הם אימצו את מושגי המריטוקרטיה ועשו בהם שימוש חדשני. צד אחד, הם טוענים שעשו בעשר אצבעות, מצד אחר חוזרים ומציינים את התרומה של ההורים. גם ההורים עבדו קשה לפרנס את המשפחה במעשים שלהם, כדי, גם עבודה קשה כדי לשפר ציונים, להתקבל ללימודים, וכמו שאמרנו שזה לא לובה לא בתלונות ולא בכיתורים, פשוט עושים. עכשיו גבריות, משנות ה-80 של המאה ה-20 שינה המחקר על גברים כיוון. מחקירת תפקידו של המין הגברי ושל גבריות סטריאוטיפית, לעבר מחקר שבוחן כיצד גברים מגלמים מגוון גבריות. חקר הגבריות מתבסס על ההנחה שיש גבריות שונות במגוון מדינות ותרבויות, ושכמה מגבריות אלו קשורות בסמכות ובכוח חברתי. גבריות ההגמוניות נמצאות בראש ההיררכיה של, של הבניות מגדריות. ההיררכיה בין הגבריות, גבריות היא תבנית הגמונית המבוססת על כוח שאינו אלים. מתבטאת בין השאר בכך שגבריות הגמוניות דוחקות לשוליים גבריות חלופיות, למשל גבריות מחאה של קבוצות אתניות אחרות, כאמור, הגבריות ההגמונית מזוהה עם מיקום הגמוני, וגבריות זו מגולמת בישראל, בייחוד בקרב גברים אשכנזים מעמד בינוני וגבוה. אני אבחן את ההתייחסות לגבריות הגמונית בישראל, והמיקומים ככה של המפגש של מגדר, מעמד ואתניות. אז מה שעלה ככה הרבה, אני לא שאלתי על צבא במהלך הרעיונות, אבל הנושא של צבא ושירות קרבי עלה בקרב המרואיינים. הגבריות ההגמונית היא צורה אידיאלית של גבריות, כל הגבריות כפופות לכאמור, הגבריות הצבאית היא ממלא תפקיד בדימוי ההגמוני. גם בישראל הגבריות ההגמונית מזוהה עם הגבריות של החייל היהודי קרבי. הגבריות ההגמונית מתייחסת למערך מסוים של נורמות ופרקטיקות גבריות שיהפכו לדומיננטיות במוסדות חברתיים בעלי כוח. לפיכך הצבא ומוסדות הביטחון הם חלק מאותה גבריות הגמונית.
אז 7 מתוך ה-15 מיוענים דיברו על עברם כחיילים קרביים, היתר לא הכיבו, חלק היו בחיל האוויר ודברים כאלה. אז רק מראה ככה על המקום הזה ששירות צבאי בחיים שלהם. אז ערן אומר, גיסי למשל היה בצנחנים, היה חייל קרבי, ואתה שומע סיפורים וכל זה, אז זה שבאתי לבקום, ידעתי שאני הולך להיות חייל קרבי, עוד לפני כמובן. בגיוס ידעתי שאני הולך להיות חייל קרבי, אז התגייסתי לגולני, הייתי לוחם. אחרי זה הייתי בתפקיד פיקודי בצבא הזאת, מהצבא. בוא נתחיל, הצבא זה תפקידי פיקוד. מאוד משך אותי הקטע הפיקודי ניהולי. גם מאוד הצלחתי בצבא עם הרבה תפקידים, הרבה תעודות הצטיינות. אחרי הצבא החלטתי שזה התחום שאני רוצה לעסוק פה, תחום של ניהול. אז המרואיינים מתייחסים לרקע הצבאי כחיילים קרביים, כעובדה ביוגרפית חשובה. שירות הצבאי מגדיר את הזהות הגברית, מבנה אותה ככזו המציבה מטרות ומשיגה יעדים. הם רואים בשירות אמצעי רגיל טבעי, ברור ומובן מאליו לשיפור נקודת פתיחה שלהם בשוק העבודה האזרחי ולניעות חברתית. לדברי ססון לוי, השירות הצבאי מעניק מעמד פריבילגיות של יוצא צבא. שני אלו מסמלים ניעות חברתית מהשירות הצבאי לאזרחות. קובי אומר, אחרי התיכון אני התגייסתי לצנחנים, הייתי לוחם 3 שנים, אחר כך הייתי בקבע, המשכתי תפקיד בקבע, כדי לסיים עם החיילים שלי מסלול. הציעו לי להישאר בצבא לא פעם אחת, לצאת לקצונה, כמו שאר האחים שלי, ואני לא רציתי. אמרתי, אם אני טוב בצבא, אני אהיה טוב באזרחות. יצאתי, מיד פתחתי עסק. אז כאמור, הם מדגישים את השירות הצבאי כאילו כמהלך טבעי בחיים שלהם, כעובדה מוגמרת. חלק אמרו גם מהמרואיינים שהם למדו מהמשפחה הקרובה לחשיבות של השירות הצבאי, חלק הדגישו את הניעות שאפשר להם השירות הצבאי, וזה מראה על שירות צבאי ככרטיס כניסה לחברה הישראלית ולישראליות. עוד משנות ה-90 של המאה ה-20, יותר ויותר מזרחים בני מעמד נמוך מוצאים ביטוי בשירות צבאי לוחמני. העיסוק הצבאי, מעמד היחידה בצבא, דרגה ומדים מעניקים להם מעמד ויוקרה. מסעים ומתנים של גבריות מזרחית. זו תמה גם מעניינת, שגם לא מצאתי אותה במחקרים אחרים, ככה על מזרחיות. אל מול הסטריאוטיפים הרווחים בציבוריות הישראלית, בנוגע לגבריות מזרחית, בקרב המרואיינים, התגלה מהלך של מסעים ומתנים. מצד אחד הם דוחים סטריאוטיפים המיוחסים לגברים מזרחים, כדי להתרחק מהיבטים שליליים המיוחסים למזרחיות. מהצד האחר הם מבקשים להזדהות עם גבריות מזרחית שהם תופסים כטובה יותר, כדוגמה יותר לגבריות הישראלית ההגמונית, להתקרב אליה. הגברים בונים נרטיבים שמסמנים תנועה מורכבת של התרחקות והתקרבות מהדגם הגברי ההגמוני. למשל קובי אומר, זה סטיגמות, זה כמו שאומרים שהגבר המזרחי הוא שייך, הוא עצבני והוא זה. הגברים המזרחים הם ג'נטלמנים, גברים מפרגנים, הם גברים אוהבים, הם אבות מצוינים בניגוד לכל סטיגמה. רונן אומר, יש לי את המודל של אבא שלי מהבית, שהוא מודל לא טוב. אז גבר מזרחי זה גבר שהוא לא עוזר בבית, שהוא לא הכי מעורב בחינוך של הילדים שלו, אבל אני לא חושב שזה כך. אני זאת אומרת, זה מה שהיה לי, אני מאוד חם, אני לוקח את עצמי, נגיד שאני מזרחי, אני לא בטוח שאני מזרחי. זה הבעיה, ונגיד, מאוד חם, קצת קולני, מדבר בטונים גבוהים, אבל לא צבוע, חבר של הילדים שלי, אני בעל נהדר לאשתי, לדעתי זאת אומרת, אני משתדל להתחלק איתה בעבודו. אם כן, רונן מסרטט נתיב תנועה כפול, מול זהותו כגבר, זהותו כגבר מזרחי, מעלה סימני שאלה בנוגע ליכולתו לזהות את עצמו באופן חד משמעי כגבר מזרחי, ואנחנו נראה גם בהמשך את הנושא הזה. של גבר ישראלי, גבר מזרחי. מצד אחד מאמץ תכונות, מזהות עם גבריות מזרחית, חום, קולניות. מצד אחר הוא מתנער מתכונות אחרות, למשל להיעדר שיתוף בעבודות בית וגידול הילדים. דוחה את הדמות הסטריאוטיפית הגברית מזרחית, הימנעות מעבודות בית, היעדר מעורבות בגידול הילדים, אך מתאר את עצמו על פי סטריאוטיפים המיוחסים לגבר מזרחי, חם, קולני, מדבר בטונים גבוהים. אותו חבר של ילדיו. בהמשך לדבריו, הוא מנגד עצמו לדגם של אב פטריארכלי מרוחק, שאינו מעורב בחינוך הילדים. זה אומר ככה בנושא הזה של אבהות. נטלי, נטלי,
נטלי, את יכולה להתחיל להתקרב לדיון שלך? כי פשוט את לא תספיקי. אוי, אוי. טוב, אז בואו נעבור. כמה יש לי? כמה? יש לך עכשיו בערך 10 דקות. 10 דקות. טוב. אז אם את רוצה להשאיר זמן לדיון, אז את צריכה... לא, בטח, דיון מאוד זה. אז בואו אני ככה אקצר, אנחנו גם קצת לקראת סוף. אז בואו נראה, כי הציטוטים מאוד חשובים בעיניי. עמוס אומר, בחלוקה המקצועית אני זה שמביא את הכסף, עושה קריירה, אני חושב שזה מי שאני, אני לא אבא פטריארכלי שמשליט טרור בבית, או מפחדים ממנו, או לא מחובר לרגשות, להפך. אז פה גם, מתרחק מהדימוי של גבריות מזרחית, פטריארכלית, הוא ההפך מכך. גם גבריות חדשה מחוברת לרגשות, לצד גבריות שמרנית הגמונית, הגבר הוא בעל הקריירה והמפרנס. כלומר, הם מוחזים, גם כאן וגם כאן. הגברים האלה דוחים את הסטריאוטיפים כי הם לא רוצים בכך, הם לא מקובלים חברתית ולא עולמים את מעמדם. פטריארכליות, היעדר שוויון בעבודות בית, עצבנות, עדנות, זה משהו ששייך לעבר, הם כבר לא חלק מזה. טוב, אני אמשיך לתמה הבאה, אני מרגיש יותר ישראלי כאילו. ההגדרה של הישראליות תופסת מקום נרחב בסך הזהויות בחברה הישראלית. שושנה ראיין צעירים וצעירות אקדמיים ממעמד ביניים דור שני למזרחיות שהתחנכו בפנימיה יוקרתית בישראל. המרואיינים הם תוצר של מדיניות כור היתוך, מזוג עלויות, רובם הגדירו את עצמם ישראלים וגילו תשוקה להיות לא אתנים. ייתכן שהדבר נובע שהחזקה בזהות הישראלית סימון של עמדות כוח בחברה הישראלית, בדומה לקטגוריה אשכנזיות בקרב אשכנזים. בואו נראה מה איראן אומר, ניהלתי כל כך הרבה עובדים מכל מיני עדות, בעיקר מעולי חבר העמים, שזה בכלל, שזה בכלל לא. אולי יש לי רגישות חברתית לעולים אחרים, להבין את הצורך שלהם, לנסות להתחבר לשורשיות שלהם, מאיפה שהם באים. אני לא יודע אם זה באמת בגלל שאני מזרחי או לא. כן, זה לא מזרחי, אני ישראלי. גם רונן אומר, אני לא בטוח שאני מזרחי. אין לי פה איזה מודל של מישהו שהיה במרוקו, או היה, אני לא יודע איפה, באחת ממדינות ערב. אני בסך הכל תוצר של איזשהו, של חברה ישראלית כזו, של כזה ערבוב כזה, קצת מהבית, קצת מחוץ לבית, קצת מהצבא. אני לא יכול למתג את עצמי בתור דווקא מזרחי. אני חושב שיותר מסתכלים עליי החבר'ה מבחוץ כמזרחי. אני לא מרגיש כאילו, אני לא שומע מוזיקה מזרחית, אני לא דובר את השפה כמעט, אני לא, כמו שאמרתי, אני לא חוגג אף מנהגים או חגים מזרחיים, אני לא איש דתי, אני גם לא הולך לבית כנסת ודברים מהסוג הזה, אז אני לא הולך נגיד לבית ספר ספרדי או אשכנזי וזה, את יודעת, אני מרגיש יותר ישראלי כאילו, אני שר שירים ישראלים, אני מטייל ברחבי הארץ כמו כל ישראלי, זה ציטוט אחד היפים ככה בעבודה, כי באמת זה, רק על זה אני אומרת, אפשר לכתוב מאמר שלם. אז הם מנהלים ככה מסע ומתן בין מזרחיות לישראליות, מדגישים את הישראליות כזהות שקופה, הדתית אל מול המזרחיות המסומנת. הדגשת הזהות הישראלית מאפשרת ניעוד, כי אפשרות אפשרית ופתוחה לרוב בפני מי שאינו מסומן אתני. יחד עם זאת, הזהות הישראלית מבטאת ניעוד, כל אחד מגדיר את הישראליות בצורה אחרת, אחד הגדיר אותה מול התרבות האמריקאית המשכילה באמצעות הדוגריות הישראלית, אחד דרך רגישות חברתית, דרך תרבותיות, שלילת מסורתיות. טוב, נתקדם. אלה דגמים של גבריות חדשה, שאני חייבת לומר שזה באמת מחקר ראשון שעוסק בחיבור הזה של גבריות חדשה לבין מזרחיות. כי תמיד הדימוי שלנו על גבר חדש, זה גבר בהייטק, גבר אשכנזי, דברים כאלו, וזה מחקר ראשון באמת שגברים אמרו שהם גברים חדשים, שאני תכף ככה אסביר. בעשורים האחרונים משתנים ומתרחבים הדימויים על אודות גברים, הייצוג בעבר היה חד-ממדי, הגבר היה קשוח, ממעט לדבר, מנעד רגשי מצומצם, והיום הייצוגים השתנו, אני ככה מתקדמת בה, הגברים מטפחים, רגשות אהבה, אכפתיות, תפיסת עולם שוויונית, התנערות מגבריות מצ'ואיסטית, חלוקה שווה.
אז הנה, זה ככה אחד המרוענים, מעולם לא הרגשתי גבר, לא יודע גבר, אני לא אישה, אבל בוודאי לא גבר קלאסי, אין לי חוסר אכפתיות, התרסה של גברים שגבר, אני לא מאוד כזה. גם גברים ראו תכונות שנתפסות כנשיות, הייתי בפלוגה מסייעת, בפלוגה ותיקה, קראו לי הפסיכולוג. כל מי שהיה לו איזה בעיה היה בא לדבר איתי, גיליתי כאילו, גיליתי שאני קצת רגיש. חלק מהחברים שלי אפילו אמרו שאני נשי מבחינה הזו. אז כדי לקרב את עצמם לדגם גבריות חדש, הגברים מזהים בעצם תכונות שנחשבות נשיות. לדברי אלמוג, הגברים החדשים מתאפיינים, מאפיינים נשיים, קשובים, נוטים לשוויוניות, וכך מתערערת הגבריות הדומיננטית, כפי שהיא נתפסת בגבריות ההגמונית. בואו נתקדם, אנחנו לקראת הסוף. אימוץ שיח פמיניסטי, דן, חבר של המרואיין, הוא מודל כזה שגבר גבר. אני כל הזמן בהתחלה מאוד אהבתי את זה, אמרתי, וואלה, אני אקח דברים, היום אני מאוד אוהב את זה, אבל בביקורתיות. אני רוצה לראות איפה אני לוקח ואיפה אני לא לוקח, כי זה יכול לגלוש מאוד בקלות לשוביניזם, מטרידנות, אחווה, גבריות שנשענת על סקסיזם. כל זה לא פיתחתי איזה גבריות מצ'ואיסטית, שוביניסטית, סקסיסטית, בכלל לא לשמחתי, זה מאוד טבעי גם בזוגיות שלי. המוח הגברי הוא יותר של אשתי מאשר שלי. לא הייתה לי תפיסה של מודל, מודל גברי שבסביבה שלי, שאני אומר לך, תשמעי. טוב, אז פרק אחד עסק באבהות, שגם על הנושא הזה, אני יודעת שלא נכתב, אני מקווה שמאז שכתבתי מ-2017, כן, יש מחקרים, אז גם הגברים שראיינתי, דיברו על פרקטיקות של אבהות נוכחת, שהקשבה ילדים, של רגישות, משחק עם הילדים, שיחות, חברות, מעורבות, אני ככה עוברת. היית היחסי גומלים בין אבהות לניעות, שפה אורן אומר, כאילו לתת להם את כל הכלים שיהיה להם אפשרות להצליח. יש לך הרבה יותר כלים היום לעזור להם מאשר להורים שהיו לי. רונן אומר, אני אבא אחר מאבא שלי, זאת אומרת, 180 מעלות ממנו, מה שנקרא, אני ממש אנטיתזה שלו, לחלוטין, אני נותן יותר כי יש לי יותר, אני לא יודע כמה לאבא שלי היה, וגם כי יותר, אני אבא יותר טוב, אם אני יכול להגדיר את עצמי תור אבא לעומתו, זאת אומרת, אני אבא יותר. נטלי, שתי דקות. דיון ומסקנות. לסיכום, סוגיית הגבריות והמזרחיות, המזרחיות כמעט לא נחקרה בדגש מגדרי גברי. עד כה המחקר עסק בגבריות ישראלית ולא נעשתה הבחנה בין פילוח בין גברים מזרחים לגברים אשכנזים. לרוב הכתיבה והעיסוק התקשורתי בגבריות חדשה התמקדה בגברים אשכנזים מבלי לייחד את הכתיבה לגברים מזרחים להצלבות אינטרסקשונליטי של מגדר, מעמד ואתניות. על בסיס הניתוח שהצגתי אני מעלה 3 טענות. הגבריות המזרחית במעמד בינוני אידואלית וממוקמת גם בחיבור לדור ההורים וגם לשיח הנאו-ליברלי של סלף-מייד ביוגרפי. חשוב למרואיינים להבליט את התמיכה לזכו מהוריהם, לצד עידוד ללמוד, חום, אהבה, מה שדחף אותם להצליח, גם טוענים שהצליחו בכוחות עצמם. גבריות מזרחית במעמד בינוני גבריות הישגית, מצליחנית קרייריסטית, המתבדלת מהסטריאוטיפ המוכר שגבריות מחוברת למשפחתיות, מסורתית, כוחנית, בטלנית. הגבריות של המרואיינים היא נזילה לצד הדגשת שירותם הצבאי קרבי. מציגים את עצמם כפמיניסטים ומחוברים גם לצד הנשי שלהם. כלומר, חוזים בשני הצדדים. תודה. תודה רבה, נטלי. תודה, זה היה פשוט מרתק. את יכולה לכבות את המצגת? יופי, תודה רבה. עכשיו אנחנו באמת, במיוחד הרעיונות, כמו שאת אמרת כל הזמן, הרעיונות שלך באמת פותחים לנו חלון לעולם שאנחנו פחות מכירים. בוא, מוטי, תיקח אתה את הבמה ל-10 דקות ותן לנו הידיינות טובה עם הדברים המרתקים האלה. טוב, אז קודם כל, תודה רבה שהזמנתם אותי. אני אתחיל מזה שאמרת שזה לזכרה של גלית סעדה אופיר, אז אני גם מקדיש את זה לזכרה, גם הדוקטורט שלי נובע בחלקו מהמקומות שהיא התעסקה בהם מהתזה, אז ככה זה בכלל מסתדר לי. אז אני אתחיל ככה במהירות, בגלל שיש לי רק 10 דקות, כדי להגיד משהו בעל משמעות ולפתוח לדיון. אז קודם כל אני אתחיל במסורת התפיסה הפמיניסטית במיקום שלי ביחס למחקר. זאת אומרת, אני גבר, מזרחי, מעמד בינוני נמוך, שמגיע מהפריפריה, שהיום הוא אקדמאי, שחי במרכז, ומוגדר היום
כמעמד בינוני גבוה. בעצם, אם אני מסתכל על עצמי, אני מושא המחקר של נטלי. עכשיו, איפה זה שם אותי ביחס לזה שפנו אליי להידיין? אני לא יכול שלא לשים את זה במרכז הדיון, לאורך זה שאני צריך להידיין על נושא שבעצם אני מגיע אליו כמומחה, אבל אני ושכמותי הם גם מושאי המחקר. ואני רוצה לשים את זה כבר בתחילת התהליך, כדי שאנחנו נוכל לדבר על זה, כי אני לא יכול להתעלם בזה, כי בהרבה מובנים זה יכול גם להדהד ויכול לקחת את זה לכמה כיוונים. מסיבה הפשוטה הראשונה, שאני כגבר, איפה זה שם אותי ביחס למגדר, כמזרחי וכמעמד בינוני גבוה, למקומות שאני מתעסק בהם. ולכן אני שם את זה ואני אגיד את זה ברקע, ואני רוצה להתעסק במהירות בדברים שנטלי דיברה בהם. ובעצם אני רוצה להתחיל את התרומה של נטלי בשלושה היבטים, שזה מתוך התזה שהיא כתבה אותה. היא בעצם רוצה להביא את קולם של מזרחים דרך מחקר איכותני באמצעות סיפורי חיים. שהדבר לא נעשה עד כה. ובאמת בהרבה מובנים היא מביאה פה משהו חדש שלא היה קיים. זאת אומרת, באמת הנושא של גברים מזרחים, זה משהו שאני עשיתי בו איזו עבודה קטנה בתואר שני, ובאמת גם שהתחלתי לכתוב על זה בתואר שני בקורס על פמיניזם אצל חנה הרצוג, לא מצאתי שום דבר, ובאמת מהבחינה הזו יש פה משהו שמוסיף לקורפוס האקדמי ביחס למזרחיות, בטח ליחס לגברים מזרחיים וכו'. דבר שני, המיקוד בגברים שעברו תהליך של ניוד חברתי. ובעצם מה שנטלי כותבת, שזה עשוי להבהיר את האופן שתפיסות סובייקטיביות של גבריות מושפעות מדילמות של אתניות ומעמד, מתוך הנחה שגברים ששינו את מעמדם יבטאו דילמות אלו במפורש או בעקיפין. בקיצור, היא אומרת אינטרסקשונליטי. היא אומרת, אנחנו לא יכולים לדבר על גבריות באופן נפרד, כמו שאנחנו לא יכולים לדבר על מזרחיות באופן נפרד, כמו שאנחנו לא יכולים לדבר על מעמד באופן נפרד, ולכן צריך לחבר את שלושתם. ושלישית, מחקר זה תורם לחקר הגבריות בישראל, שזה שדה מחקר צעיר וחלוצי, הן במישור האמפירי והן במישור התיאורטי. והיא אומרת, אף שהאתניות היא מרכזית, כמעט שלא נעשה בישראל, וזה כבר אמרנו ביחס לדבר הזה, שהוא בוחן כיצד השילוב בין דילמות של אתניות ודילמות של מעמד, מבנה תפיסות תרבותיות של גבריות בישראל. ולכן בתוך המרחב הזה, אני שם את עצמי בתוך הדבר הזה, ואני שואל שאלות מאוד מאוד גדולות, כי אני רוצה להביא אותם לסדר, להידיינות בתוך המחקר הזה. אז באמת, השאלה הגדולה שאני רוצה להתעסק בה, זה בעצם, מהי המתודולוגיה? זאת אומרת, קודם כל, מהי המתודולוגיה? יש 15 גברים שמתוך כל הבחירה, לא ברור לי איך בחרת את הגברים שבחרת, מה שהיה חסר לי. זה אין מרואיינים מהפריפריה, יש רק אחד, שנכון היה לתת לזה מקום גם מבחינת כמות הרעיונות, אין כמעט אנשים מהפריפריה שנשארו בפריפריה, ואני חושב שהקול שלהם הוא נכון וחיוני, כי המזרחיות הגברית שבאה מתוך הפריפריה היא שונה מאנשים שעשו גם את הניעות הגיאוגרפי, ביחס למיקום הפיזי שלהם. זאת אומרת שנגיד, אני שם את עצמי בתוך הדבר הזה, אני גרתי בסדרות והיום אני גר בגבעתיים, אין ספק שגם לתזוזה שלי בתוך המרחב, יש לה משמעות, אני שנים קורא לעצמי מאגר בתוך ארצי. זאת אומרת, למה לקחתי את הדברים האלו? אנחנו יכולים לדבר אותם המון המון זמן, ואין לי את הזמן הזה, אני רק פותח דברים, כדי שזה יפתח לדיון. עכשיו, איפה אנחנו עומדים ביחס לגבריות הזאת? אני לא יודע כמה הגבריות הזאת באמת נזילה. את מדברת פה על נזילות שאני לא יודע. זאת אומרת, גם בגלל שאני מכיר את המחקר הזה, ותכף אני אגיד על מאמר שעכשיו אני וחיים ביטון סיימנו, על משהו מושג שאנחנו קוראים לה גבריות עממית, תכף אני אדבר עליה כמה מילים, אבל בעצם השאלה היא הגדולה הזאת, כמה באמת הגבריות הזאת באמת נזילה, וכמה באמת חופש ביצירת הגבריות הזאת, לאור השינוי המעמדי או הפרופסיונלי, הוא רק אשליה של שליטה. כי בהרבה מובנים, בעצם מה שאת אומרת, יש פה איזה דואליות, אבל בסופו של דבר זה משחק הישראלי-אשכנזי. יש פה משחקים שאנחנו נותנים, כאילו, בסדר, זה הליבה דהומי בבא, הם לקחו איזה משהו קטן והם משחקים אותו באיזה משחק מעניין בתוך הדבר הזה. בסופו של דבר, כן, אם ניקח אפילו את טליה סגיב, בעניינים של ילדים מעורבים, הם בוחרים. הם יכולים לשחק את המשחק, כמו שמרי פטילה אומרת,
במעמד בינוני שחור בארצות הברית, היא אומרת, תמיד דיברו על זה שמעמד בינוני שחור בארצות הברית, דיברו רק אנגלית של שחורים. ואז היא אומרת, לא, זה לא נכון למעמד הבינוני השחור. היא קוראת למושג הזה קוד סוויצ'ינג. היא אומרת, המעמד הבינוני השחור בארצות הברית רואה מי עומד מולו והוא מחליט איזה סוג של אנגלית הוא מדבר. וזה בדיוק באמת בדבר הזה, אנחנו כן חשוב לתת את הדעת על זה, איפה זה נמצא ביחס להתעסקות של המעמד הבינוני המזרחי, שבאמת האם הוא עושה את הקוד סוויצ'ינג או שהוא כבר לא יכול לעשות את הקוד סוויצ'ינג. בהרבה מובנים אמרתי, אני אשים את עצמי בתוך הדבר הזה, אני מוצא את עצמי בתוך המכללה האקדמית ספיר, מדבר עם המנקות שהן סדרותיות שאני מכיר אותן 30 שנה, ואני יכול לדבר איתן מרוקאיות בשפה המרוקאית, ופתאום יגיע הדיקן ופתאום אני מוצא את עצמי מדבר שפה אקדמית לגמרי. זאת אומרת, את המרחב הזה, זה מרחבים מעניינים שהמעמד הבינוני השחור עושה אותו, ופה אין מחקר על הדבר הזה של הקוד סוויצ'ינג הזה, שבאמת לשחק את המשחק הזה, מתי אנחנו מחליפים שפה, איזה סוג של שפה, מתי אנחנו משתמשים בשפה האקדמית, מתי אנחנו משתמשים בשפה של השכונה, באיזה מרחבים אנחנו עושים אותם, כמה אנחנו רוצים לעשות אותם, שזאת נקודה מעניינת, וכמה באמת אותם מרוענים שלך באמת יכולים לעשות את זה. בחוויה שלי, ואני מניח פה את זה לדיון, ואחר כך אני אשמע, הם לא יכולים לעשות את הקוד סוויצ'ינג, הם לא שם. זאת אומרת, מהבחינה הזו, הם בחרו. הם עושים בקוסמטיקה, אבל הם בחרו, הבחירות שלהם מאוד ברורות לאיזה צו. במיוחד אני חושב שהחלק החזק שתפס אותי, על זה שהם שמים את הצבא. איזה כאילו המודל של המלטינג פוט הישראלי, שאין בו שום דבר מכור היתוך, אבל תופסים אותו ככור היתוך, ושהם שמים אותו והם הם, הם מביאים אותו למרכז הבמה, שאת אפילו לא העלית את זה. נקודה נוספת שאני רוצה להתעסק בה, זה תופעת המרינאפ, אוקיי? גם אם זה מקום לא מודע, זאת אומרת, בהרבה מובנים היה דיון על מה קורה לגברים אינטלקטואלים שמתחתנים עם נשים אשכנזיות, זה פחות התעסק כמה נשים מזרחיות מתחתנים עם גברים אשכנזים, אבל התופעה הזאת הייתה מאוד ידועה, והיא גם ידועה בתוך הספרות כל תופעת המרינה. גם אם זה ממקום לא מודע, יש פה מהלך מאוד מאוד חזק שמתחבר גם לשיר ההתחלתי שבו פתחת את הדבר הזה. זאת אומרת, איך אני יוציא את הדבר הזה שאני כל כך שונא בתוכי? וזה נכון דו-כיווני, זאת אומרת, פה אני דווקא, גם בגבריות וגם בנשיות, המזרחית היא קיימת, איך אנחנו מוציאים את הדבר הזה, ולמה אנחנו לוקחים, בסדר, אנחנו גם משדרגים את הניות החברתי שלנו, בזה שאנחנו מתחתנים עם אשכנזיה, או אם אני מתחתן עם אשכנזי, אבל גם מעבר לזה, באמת את הכללה הזאת, שאני שם אותה במרכאות, שבעצם כל המודל הזה של האשכנזיות יצר בתוכנו, שאנחנו לא יכולים לסבול את האימא שלנו. בהרבה מובנים, או את הדבר הכי קרוב לנו, ולכן אנחנו בורחים ממנו הכי רחוק שרק אפשר. ולכן בתוך הדבר הזה, אני באמת מניח את זה בדיוק בתוך הדבר הזה, ושואל על החיבור האישי, מהאקדמי ומהבחירה, בי זאת שאלה גדולה מאוד ביחס לנזילות של הגבריות, ולחופש שלנו באמת לבחור. אני בתוך המקום הזה בדיוק, מניח את הדברים האלו ומניח את המורכבות הזאת ביחס לדבר הזה. נקודה נוספת שאני רוצה, אורלי, תגידי לי מתי אני עושה את זה מספיק מהר. תדאג, אני אגיד לך, אני שותה רשע מאוד. אז בתוך הדבר הזה, פגי מקינטוש מדברת על יתרון הלובן. היא באמת, מה שהיא מנסה לעשות, והמאמר המאוד יפה שלה ביתרון הלובן, היא אומרת, אני לא מצליחה להבין למה גברים לא מבינים את המאבק הפמיניסטי. ובעצם מה שהיא אומרת, היא עושה איזה משחק אינטלקטואלי לעצמה, ואומרת, בוא נראה מה הפריבילגיות שלי כאישה לבנה ביחס לצבע האור שלי, ומתוך זה לנסות להבין, אוקיי? ובעצם היא מבינה כמה, היא מונה 25 עד 40 היבטים שיש לה פריבילגיות, מעצם זה שהיא לא עשתה שום דבר. ובעצם היא אומרת, דבר מאוד מאוד חשוב, היא אומרת, אני מבינה, דבר מאוד חשוב, שבעצם השקר הגדול של התפיסה האמריקאית ביחס למריטוקרטיה. אוקיי? אני רוצה להקריא ממש קטע קטן מתוך המאמר שלה. אני שכחתי שוב ושוב את ההבנה שברשימה הזאת, שהיא דיברה עליהם, על הפריבילגיות שלה בהיותה לבנה, עד שרשמתי אותן. עבורי, היתרון הלבן הפך להיות נושא חמקמק. הלחץ להימנע ממנו הוא גדול, מכיוון שהתעמתות איתו מחייבת ויתור על המיתוס של מריטוקרטיה. אם דברים אלה נכונים, זאת לא מדינה כל כך חופשית, והחיים הם לא מה שאנו עושים מהם. דלתות רבות נפתחות בפני אנשים מסוימים, לא בזכות תכונות אופי שהרוויחו בעצמם.
זאת אומרת, ובהרבה מובנים, הנה איך זה מתנפץ, העיקרון המריטוקרטי. נקודה אחרונה, עוד שתי נקודות אחרונות שאני רוצה להתעסק איתם, אני, במעמד הבינוני, אני מבין את המקום של קבוצה שעושה את הניעות החברתית, לא לשאת על עצמה את הברדן, את המעמסה הזאת של להיות מזרחי. בסופו של דבר, אנחנו רוצים לנקות את עצמנו מהדבר הזה. בסופו של דבר, למה אנחנו עוזבים בתוך המקום הזה שאנחנו כל כך מחוברים אליו, ואת השנאה העצמית, ואת התהליך של החזרה בתשובה, כן? את החמשת השלבים שכולנו, כל מי שהתעסק בנושא של מזרחיות, מבין אותה. זאת אומרת, בהרבה מובנים, למה אנחנו עושים אותה? אם באמת אנחנו מבינים בתוך תוכנו, שהדרך שלנו להצליח, הוא להשיל מעלינו את הדבר הזה. ובהרבה מובנים, מי שחוזר למזרחיות, זה אנשים שעושים איזה מהלך של 360, בתוך הדבר הזה של להבין ש... זה מבנה חברתי שקפה עלינו את התהליך. אבל מי שלא עובר את התהליך של התודעתי הזה, בהרבה מובנים הוא רוצה לנקות את עצמו מזה. הוא רוצה לנקות את עצמו מזה, וקורט לוין דיבר על זה ב-38, כן? על בעיות סוציו-חברתיות של קבוצות מיעוט. זאת אומרת, בהרבה מובנים, אני מבין אותם כי בתהליך הזה אתה חייב לשאת על עצמך את המעמסה, וזאת נקודה שאני חושב עם הגיל, מה שפעם לא יכולתי להבין ולסבול את הקבוצות האנשים האלו, אני מבין את המקום, כי אתה רוצה להשתחרר. כי בעצם המבנה החברתי הוא כל כך כופה אותו עליך, זה מבנה כל כך מוגזע, שבהרבה מובנים זאת הדרך שלהם לצד, ולכן אני יכול להבין, כאילו, יש לי אמפתיה, מה שפעם לא הייתה לי ביחס לקבוצות האלו שמדברים אותם. עכשיו, אני רוצה לגעת עוד בנקודה, כי אני לא אגיע לחולה ונתן וזה, תמיד כמו מזרחי טוב, שמתי הרבה יותר ממה שצריך, אז באמת, אני לא יכול שלא להתעלם בסיפור הזה של ארז דריגס עכשיו. זאת אומרת, הנה ארז דריגס, הנה בדיוק להבין את המבנה הכל כך ממוגזה, בא ארז דריגס, שכל מי שהכיר אותו יודע שהבן אדם חולה מין ועושה, הוא בגמילה של חולה מין, ובעצם מה הוא עושה? הוא מייצר תוכנית טלוויזיה שהוא בעצם משליך על אופר מרציאנו שעושה איתי תורג'מן. עכשיו זה בלתי נתפס. זה בלתי נתפס, זאת אומרת לקחת משהו שכאילו אשכנזי בין מעמד בינוני גבוה, הוא לא יודע בדיוק מה הוא מבחינה מעמדית, אבל ברור לגמרי שהוא נושא איתו הביטוס מאוד מאוד גבוה, לוקח את המעשים הכל כך נוראים או שלו, והכי נוח, שלו, הכי נוח לו להלביש אותם על אופר מרציאנו, ושיעשה אותם איתי תורג'מן. אז בתוך הדבר הזה, יש פה מאבק מאוד מאוד מעניין מצד אחד, על התהליכים הכל כך בעייתיים ומוגזעים, לצד שני, שאתה רואה גם תנועות מעניינות, ופה אני מסכים איתך שיש פה תזוזה, זה לא שיח של שנות ה-50 וה-60, כי אני יכול לראות שהמצ'ואיסטיות הישראלית באה לידי ביטוי באביב אלוש בקפה שחור, ובהפוך על הפוך, בעמוס תמם שמבקש עכשיו תשתות פעם אחת בשבוע. זאת אומרת, הנה מזרחיות אל מול מזרחיות שמשחקת עם עצמה, ובכוונה אני לוקח את הפרסומות ותקשורת המונים, קצת לשחק בתוך המרחב הזה. מוטי, תשאף לסיום. אני שואף לסיום, ובעצם מה שאני מניח פה, אני באמת מביא את המורכבות הזאת, כי אמרו לי להידיין, אז אני לא חייב לבוא עם תשובות, אני מביא את המורכבות הזאת שאני לא יודע כמה הנזילות, ואם הנזילות קיימת היא הרבה פעמים אשליה של נזילות, ואנחנו נעים בתוך המרחבים האלו, לא באמת מתוך חופש. אני חושב, פעם יוסי דהן אמר לי, מוטי, שאתה תיסע לחול, פעם אחת אתה תבין מה זה החופש, והבנתי לראשונה שהייתי בניו יורק, את החופש הזה. פעם אחת הגעתי לבית החולים ואמרו לי, which race you are? Caucasian. אז אמרתי לזוגתי, את רואה מה זה? המזרחי הפך Caucasian בניו יורק. אז איזה יופי. אז הנה בדיוק המרחבים הכל כך ממגזעים, ושהם מייצרים בו איזה תהליך של אין ברירה. אין ברירה. בתוך המרחב הזה אתה נע בכמעט אפס דיזה. אז יש שיגידו לי בסדר, אבל יש פה איזה חופש תנועה מינימלי, בסדר, אז אני יכול להסכים עם החופש תנועה מינימלי, אבל איך כל זה פתאום מביא אותנו לאיזה נזילות? אני חושב שפה הנזילות אומרת כזה דבר, אתה זז בניעות המעמדי, אתה בעצם פוגע
במרכאות אתה פוגע בשאלות האתניות, כי אתה מוותר על האתניות יותר ויותר. ונקודה אחרונה, ובזה אני מסיים, שאלת המעמד הבינוני בישראל היא עדיין לא פתורה. אין מחקר ברור שאומר מי הוא, מה הוא, מה הוא מאופיין. יש רובד בינוני שקצת התעסק בו אדווה, אין, אומרים לי מומי דן, מומי דן זה לא מספיק, הוא לא עשה מספיק עבודה להבין מהם הגבולות של הדבר הזה. ניסים ליאון ואורי כהן עשו איזה קריאות כיוון, אין מחקר אמפירי שיגיד מהם הקבוצה הזאת. אני מסכים שהיא קיימת, אנחנו לא יודעים מהי, ולא יודעים לאפיין אותה בדיוק, ומאיפה היא באה, ובאיזה תצורות היא באה, ואיפה היא יושבת, וצריך מחקר על זה, וזה סיימתי. טוב. וואו, מוטי, כל הכבוד לך. כל הכבוד גם לנטלי, שבאמת אני חושבת שיצרתם כאן יחד מסגרת משכנעת מאוד לחשיבות הנושא. אני רוצה, לפני שאני נותנת את רשות הדיבור לשאלות, להגיד משהו משלי על כך שאני מציעה להשתמש בקונספט של פלויה אנטיאס, התמקמות, פוזישנינג, במקום הקונספט בחירה, שזה הרעיון של התמקמות, הוא מאוד לוקח בחשבון את ההקשר הספציפי, את האינטראקציה הספציפית שבתוכה האדם צריך להוציא מתוכו את את צורת הדיבור המתאימה, את המטענים המתאימים. אני גם רוצה להזכיר שכאשר אנחנו מדברים על מעמד בינוני, אנחנו מדברים על התרחקות ממחסור ועל התקרבות להון תרבותי ולהון חברתי. מהבחינה הזאת זה מעניין דווקא להשאיר את הדברים רחוקים ולאפשר את כל הטווח של ההתמקמות בתוך ההגדרה הרחבה הזאת. את זה אני אומרת בתגובה לקריאה שלך למחקר יותר מעמיק, ואני גם רוצה להגיד שיש מי שטוען שאחד הדברים שהמזרחים הפסידו בכל התהליך הקשה הזה, זה את הסיכוי לחוות את עצמם כאותנטיים מול המבט הזה שכל הזמן בודק את תהליך ההתמקמות שלהם בסיטואציה. אני רוצה לתת לצבי בנית את רשות הדיבור לפתוח את השאלות. אני רוצה לבקש מכם שתרשמו בצ'אט או תפנו אליי באופן פרטי להעלות שאלות. נטלי, אנחנו ניתן לך בסוף כמה דקות להגיב, אז תרשמי לך את התשובות שאת רוצה שיש לך להציג. בבקשה, צבי. תודה רבה לנטלי ולמוטי. בסופו של הדברים לגבי הניסיון בניו יורק, הייתי רוצה להעיר שלפני המון המון שנים, זוכר שקראתי כתבה על איזה בחור עיראקי אחד שנסע לדרום אפריקה, זה היה עדיין בזמן האפרטהייד, והוא היה מאזן של העיראקים המאוד קהים, וגילה להוותו שהוא בדרום אפריקה קולורד, כן? ואני זוכר שראיינו אותו, והוא אמר, בישראל אני לבן ובדרום אפריקה אני שחור. אז זה הולך לכל הכיוונים, כן. לגבי מה שסיפרת והרעיונות נטלי, חלק מהאנשים שאת מדברת עליהם, ומן הסתם אנחנו צריכים להניח את הדבר הזה בגלל הגיל שלהם ובגלל שהם נגיד מדברים על זה שהם נעו למעלה או משהו כזה, הם תוצאה של האינטגרציה של שנות ה-70 שממשלות ישראל מתחילות להפעיל אחרי הפנתרים. ומעניין אותי, אני חושב שחלק מהערכים שאת מהדהדת דרך הדברים שלהם, זה בעצם, הם מפנימים דברים של סיפורים של טוקניזם, של ילדים שהם כאילו היו במערכות חינוך אינטגרטיביות, כלומר שהמוביליות שלהם בדיוק נבעה מזה שהם הוצאו מהכיתות שלהם, מהשכונות שלהם, וננטעו בבתי ספר בשכונות אחרות וכולי. השאלה שלי היא, אם כן, כפולה. א', אם התייחס לזה ברעיונות, אם מישהו מהם התייחס לזה בכלל ודיבר על הדבר הזה, אני מזהה חלק מהערכים שהם מדברים עליהם, עבודה קשה וכולי וכולי, גם סוג של התנקרות, אולי איזושהי התנקרות גיאוגרפית במובן הזה שהם הוצאו נגיד מדרום תל אביב ונשלחו בית ספר מצפון תל אביב או משהו כזה. עכשיו, למה זה חשוב? א', כי יכול להיות שזה תומך בממצאים שלך, וב', אם נגיד אנחנו מסתכלים על מאמר שכתבה תקווה לוי לפני המון המון שנים בעיתון אחר שנקרא גנבים, איפה 35 הילדים האחרים,
זה מאמר שפתח את הביקורת לגבי המסגרות האינטגרטיביות, וזה מאמר שבו היא בעצם דיברה על זה שהיא הוציאו אותה מפרדס חנה והביאו אותה לבויר בירושלים, כאשר השאירו 35 ילדים בפרדס חנה, והיא כאילו הייתה אמורה להיות זאת שתגמור בית ספר תיכון עיוני ותלך אחר כך לאוניברסיטה, כפי שהיא באמת עשתה, כמובן היא לא התמקמה, היא באמת היו לו בחירות בקריירה הפוליטית שהיא עשתה, אבל בדיוק במובן הזה. עכשיו, השיא של הביקורת הזאת, זה כמובן הסרט שחור, שזה בדיוק אותה תסמונת של חנה אזולאי, שמגיעה מעיירת הפיתוח לבית ספר בויר, ואז כאישה מצליחה, מזרחית, כוכבת טלוויזיה או משהו כזה, מסתכלת באופן מאוד ביקורתי פתאום, על המקום הזה שהוציאו אותה והביאו אותה למעלה. אם ככה השאלה שלי היא כפולה, א', מבחינה מתודולוגיה, ואני מצטרף פה לחלק מהדברים שאמר מוטי, אם תייחס לסוגיה הזאת, אנחנו לא יכולים להתעלם מזה שהייתה אינטגרציה. עכשיו, אנחנו יכולים להיות מאוד ביקורתיים לפי אנשים מסוימים, היא הייתה אמיתית, והיא כן הולידה אנשים שהגיעו למעמד, שדלגו מעמד או שעלו במעמד. והיא תוכל לקצר קצת? סליחה שאני... כן, והדבר השני זה בדיוק, האם, זאת אומרת, בחייך המתודולוגית, השאלה השנייה, אם מישהו מהם מתייחס לזה באופן ביקורתי או באופן לא ביקורתי. יופי, תודה רבה. שאלה מצוינת. מאיר, תורך. אני אגיד לכם מה הסדר של הדברים שתוכלו להתמקם. יש לנו מאיר, שיקו נדמה לי ירים יד, זה נכון? שיקו בר? אתה רוצה? כן, הוא רוצה. מאיר, שיקו, אשר ויוספה. בבקשה, בבקשה לא לקחת זמן רב כל כך כמו צבי. אני אקצר מאוד. קודם כל תודה רבה נטלי ותודה רבה מוטי. ההרצאות היו מאוד מעניינות, אבל אני הייתי רוצה לדבר על משהו שהיה חסר לי דווקא, וזה הפוליטיזציה של מה שאתם בחנתם, בעיקר את, נטלי. ב-2010 אני כבר כתבתי מאמר על גבריות ומזרחיות, שהתפרסם בספר שלי, אבל הוא גם התפרסם במקומות אחרים. הבעייתיות המרכזית היא שנראה שמה שתיארת באופן אמפירי, ואני ממשיך את הקו של צבי, זה שלמעשה מציגה פה הצלחה פנומנלית של מערכת החינוך הישראלית, של מעמד בינוני מזרחי, שאימץ כאילו מעין אתיקה פרוטסטנטית, בעוד שלמעשה כל החוקים בישראל הם אנטי-אתיקה פרוטסטנטית, במיוחד ככל שזה קשור למעמד בינוני מזרחי, אשכנזי, שעושה את הכסף שלו מקופת המדינה. לכן השאלה שלי המרכזית, גם אלייך וגם אל מוטי, איפה הפוליטיזציה? הרי המעמד הבינוני המזרחי היה צריך לספק מנהיגות, ומה שאנחנו רואים בחברה הישראלית זה את היעדרה של מנהיגות מזרחית פוליטית או מוסרית או תרבותית או כל שאר הדברים. תודה. תודה מאיר. שיקו? רב, תודות נטלי ומוטי גם. אני לא אוסיף יותר מדי כי בניגוד לבדרך כלל החלטתי שאני מכניס קצת דברים בצ'אט, וגם אם לא נספיק לדבר עליהם, נטלי, אז בעתיד אפשר יהיה עוד לדבר, כי יש פה מיליון עניינים, אבל הכי חשוב שאני רוצה להבין באמת, איך את בחרת את הגברים? איך את החלט שהם מזרחים? את מבינה? זאת אומרת, יש לנו, עכשיו זה לא את, זה כולנו, כן? יש פה סיכון של הנחת המבוקש, כן? אתה מניח את מה שאתה צריך להוכיח, ובלוגיקה זה בעיה, ועכשיו יש פה עניין מסובך, כי אני, אחד הפתרון שניסיתי להוציא ממנו, בזמנו, בשנות ה-80, אנחנו נלחמנו על להוריד את השני יהודים מהמזרחים. ממזרחיים עברנו למזרחים. ואני היום מציע להחזיר את זה. אוקיי? למה להחזיר? כי בישראל מסתובבים היום שני סוגים של אנשים. מזרחים ביהוד אחד, ומזרחיים בשני יהודים. שניהם קיימים, ובשביל זה צריך היום להחזיר את זה בחזרה. למה? כי ההחזרה של הסיפור הזה תסייע לך ולי להבין פוליטיקה מה קורה, ואני חושב תסייע לנו להבין את הסקולרשיפ, זאת אומרת את האקדמיה, מחקרים, זה יעזור. זה סוגים של מזרחים. ואוקיי, זהו. תודה שיקו. בבקשה, אשר. תודה. בהמשך להתמקמות, ועוד מעט תבינו למה,
אני רוצה להגיד גם כן תודה על שני המרצים, על הדברים שהם אמרו, שהיו מאוד מעניינים. לי היה חסר דבר אחד, בעיקר אצל נטלי. המבנה החברתי, זה לא רק האדם בתוך המשפחה. עכשיו אני מבין, העירייה פה קצרה וקרוב לוודאי שהיית מתייחסת לזה. אני בא מבית אשכנזי, ששני ההורים שלו לא גמרו כיתה ד', ומעולם לא דחפו אותי ללימודים. אבל היה ברור שהסביבה החברתית שלי, בית הספר שלי, השכונה שלי, תנועת הנוער שלי, לא העלו בדעתם שאני לא אגיע לאוניברסיטה. ולכן אני אומר, חסר עוד מימד, לא רק המשפחה נמצאת כאן. תודה רבה, אשר. יוספה. יצא מהמיוט. אלן, ערב טוב. אז גם אני רוצה להתחיל ולהגיד לנטלי שזה היה פשוט אושר, נכנסתי לא באמצע, קצת לפני האמצע, אבל אושר אמפירי פשוט מרתק, וממש שמחתי להקשיב, ולמרות שאני למודת זומי משמונה בבוקר, ממש לא רציתי לפספס את זה, חרף עייפות, אז המון המון תודה. וגם רציתי שלא רק גברים ידברו, אז אמרתי שאני אגיד בכל זאת משהו, שלא יהיה מדברים רק גברים. אבל רציתי רק להגיד, אני זהו, בגלל שלא הייתי בהתחלה, אז אני לא יודעת לאיזה מסגרות תיאורטיות התייחסת, אבל אין ספק שהדברים שהצגת מתחברים גם למחקרים, כמו של אדם הישראלי, על ההון המשפחתי, של ענת גופן, על דור ראשון להשכלה גבוהה, ומקורות אחרים, וגם במחקר שלי, שגם בעזרת השם יוצא עוד חודש כספר, אני רוצה רגע להסכים עם מה שאורלי אמרה בהתחלה, הספר נקרא אתניות בתנועה, וגם שם זה מעקב אחרי בוגרים של בית ספר אינטגרטיבי, אפרופו מה שצבי בנית אמר, וזה מחקר שהוא לאורך המון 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 שנים, שגם חזרתי אליהם עכשיו שהם בני 30, וזה אינטגרציה שנעשתה בשכונת הקטמון עם אינטגרציה הפוכה, כאשר החבר'ה המאוד מאוד חזקים, הקבוצה החזקה האשכנזית לצורך העניין, מעמד בינוני וגבוה, הגיעו לשכונה שמתויגת כשכונת מצוקה, ולמדו ביחד עם אותם תלמידים מזרחים ממעמד נמוך. אבל בניגוד למה שנגיד אבי שושנה מראה, או אדם הישראלי מראים, של איזושהי נהירה אחר השיח הנאו-ליברלי, ורצון להשיל ולהסיר ולנקות ולטשטש ולהסוות ולמסמס את הזהות המזרחית, ולהיכנס לתוך זהות מעמדית, ממש מראים את זה בהמון המון מחקרים, אז דווקא אצלי רואים שיש מגוון של מסלולים ושהם פונקציה של המשחק בין הזהות האתנית והמעמדית. יש באמת גם אצלי, אגב אני חוקרת גם את הקבוצה האשכנזית וגם את המזרחית, אבל במזרחים ממש אפשר לראות שיש להם פרויקט הרבה יותר מסובך, פרויקט מוביליות הרבה יותר מורכב. הם כל הזמן, בכל תחנת חיים, משוחחים אגב גם עם שיחים שקיימים, אפרופו גם אצלי בצבא, הצבא נתפס כזירה שוויונית, זירה שאין בה פערים, ולא בגלל שאין בה פערים, אלא בגלל ששיח השוויון ומיזוג הגלויות בה הוא מאוד מאוד חזק, והרצון שלהם להתקבל ולהשתמש במקפצה שהצבא נותן להם, שהייתה מאוד מאוד משמעותית. אבל לצד המזרחים שאני קוראת להם האינסטרומנטליים לצורך העניין, שאימצו את הזהות המעמדית, רואים אצלי גם את המזרחים את המזרחים שדווקא קצת נתקעו או השתמשו יותר בשיח קורבני, אבל גם את המזרחים שסירבו לוותר לא על הזהות האתנית שלהם ולא על הזהות המעמדית המובילית שלהם. מה שאני קראתי לזה אתניות מחדשת, לא משנה, אבל יש כמה מסלולים או לפחות כמה וריאציות שהם פונקציה של פרויקט הרבה הרבה יותר מורכב. אגב, בקבוצה השנייה, ככל שעוברות השנים ואני פוגשת אותם שוב ושוב, דווקא הם חוזרים לזהות ההגמונית או ממסכים את הזהות הלבנה שדווקא הייתה מאוד מאוד נוכחת בתקופה של בית הספר. זה בית הספר אגב שנקודת המוצא בו היא שהזהויות האתניות והמעמדיות מאוד מאוד הומחשו בו מעצם המבנה שלו, ואני רציתי לראות מה קורה איתם בהמשך, מי הצבא ויתר התחנות. אז זה נורא נורא מעניין, ולדעתי זה גם יכול לשמש לך בעניין הזה, והמון המון תודה וממש בהצלחה. תודה רבה יוספה, ואחרונת הדברות שלנו היא אפרת, ואז ניתן לנטלי להגיב.
אפרת, תוציא את עצמך ממיוט. סליחה, אני בטח אני הראשונה שבכל זום צריך לנזוף במישהו שיצא ממיוט. אז תודה נטלי, היה מאוד מעניין, ותודה מוטי על הדברים, ככה רק כמה עידודים וכמה מחשבות גם על מזרחיות וגם על תהליכי מוביליות. אז באופן, בגלל שאני בתזה שלי חקרתי נשים מזרחיות מהפריפריה שעשו תהליך מובילי והם כולן דור ראשון להשכלה גבוהה, בכלל הגיעו לעמדות הובלה והשפעה מכל מיני סוגים, אז המון דברים, המון דברים דווקא הקבילו גם בדיון על, גם בדיון על גבריות, וגם אני לא חקרתי נשיות דווקא, אלא חקרתי מה קורה במרחב הבין דורי בינן לבין האימהות שלהם. וככה אחת המחשבות שהוא הופך להיות מרחב פוליטי, ממש מרחב שמתאפיין בצורות של היררכיה, אני ממש הגדרתי את זה כמרחב פוליטי של יחסי היררכיה שנוצרים מאוד מסוכסכים כמובן, כי נוצר מתח מאוד רציני בין העובדה שהאימהות הן אלה שאו שיצאו לעבוד או שממש הקריבו את עצמן כדי שהבנות תלכנה לעבוד, מצד שני ומרבית הבנות כמובן היו צורות מסוימות באופנים מסוימים תוצר של האינטגרציה, וזה פצע שמלווה אותן עד הזה, ונוצר, והם כולן אפרופו גיאוגרפית יצאו מהפריפריה, והם יכלו לחזור לפריפריה רק אחרי שהם הגיעו, הגיעו לאיזשהו הישג, הגדירו מחדש והתחילו לנהל איזשהו דיון עם המזרחיות שלהם, ויכלו לחזור, יכלו לחזור לפריפריה חזרה, ופשוט יש לי איזשהו ציטוט שאני ממש הולך איתי מאז, אחת הנשים שהיא אקדמית, מובילה, מזרחית, חזרה, והיא חוזרת למטבח של אימא שלה, והיא אומרת, אני עכשיו עם אימא שלי, היא מגדירה את עבודת המטבח של אימא שלה כדוקטורט של אימא שלה. זאת אומרת, היא לוקחת וממש חוזרת ומחברת, אבל היא יכולה להיות איתה במקום הזה. עכשיו, זה, ופה זה באיזשהו אופן מחבר אותי, מוטי, אתה אמרת על השאלה של המעמד הבינוני, אחד הדברים שאני יצאתי מהמחקר, וגם מתוך המחקר שלי היום לדוקטורט, שאני מראיינת מפרספקטיבה פמיניסטית, אני מדברת מתוך תיאוריה פמיניסטית, נשים מקבוצות אוכלוסייה שונות שהן דור ראשון להשכלה גבוהה, ואין רק מזרחים, כמו ששמענו מאשר, אין רק מזרחים שהם דור ראשון להשכלה גבוהה, ופה זה גם מעניין באמת לראות את ההצטלבויות של מעמד ואתניות ולאום בתוך הקטגוריה הזאת, שהמושג, שאני היום באמת, אולי אפשר להגדיר סטטיסטית, מבחינת, לא יודעת מה הכנסה, אפשר לחשוב על מעמד, אני לא בטוחה, אני באמת חושבת שזאת איזושהי תעלומה, שאני לא בטוחה שאפשר באמת להתחיל איזושהי נקודת התחלה ונקודת סוף, להבין מהו מעמד הביניים המזרחי. כן, נכון, סבירסקי עושה הבחנה בין מעמד לרובד, אבל אני חושבת שזה כמו שאנחנו... אוכל שתסיימי, סליחה. האינטרנט שלך קפה, אפרת. זמן מאתגרים כל מיני הבחנות. זהו? שומעים אותי? אוקיי. תוכלי לסיים, אפרת? חזרתי? חזרת עכשיו, תוכלי לסיים? לא, רק אמרתי משהו שבנוגע למעמד, אני חושבת שזאת שאלה שלא בטוח שאנחנו צריכים להחליט ולקבע אותה, אלא כל הזמן להיות איתה בתנועה, וכל הזמן לאתגר הנחות שנאמרו, כולל הנחות שאנחנו כל הזמן, כמובן על כתפי גדולים כמו סבירסקי,
נשמחים יופי. עליהם ונשמחות עליהם. תודה רבה. נטלי, הגיע תורך להגיב. כן. בבקשה. תודה לכולן, לכולם על כל ההערות היפות. אני חושבת שבכלל כשאנחנו מדברות ומדברים על מעמד בינוני, זה מעמד בינוני משכיל או לא משכיל. אני ממש עושה את ההבחנה הזו, ולא לא, לא דיברתם על זה, אבל יש הבדל בין מעמד בינוני משכיל שגרים ביהוד, ברמת גן, לבין מעמד באמת, כמו שאמרת מוטי, בעיר בפריפריה, או מעמד בינוני לא משכיל. אני חושבת שזה היה יכול להיות מחקר אחר אם המרואיינים לא היו אקדמיים. לגבי אינטגרציה, אף אחד לא דיבר איתי לגבי זה. אני לא חושבת שמרואיינים רבים מהם עשו אינטגרציה. אני רוצה לענות על השאלה איך בחרת אותם? איך הגעת אליהם? דרך כדור שלג, כלומר, אחד הוביל לשני, אני ברחתי ממרואיינים שמרצים באוניברסיטה, או שיש להם חברים כאלה, רציתי אנשים שלא קשורים לכלום. כל עדות ישראל, אין לי כזה שחצי עיראקים, זה לא, גם כאלה ברחתי, כי הבתים האלה שמשכילים וכל הכתיבה שיש על זה, אנשים פשוט, הגעתי למישהו שעובד בפתח תקווה באזור תעשייה, הגעתי למישהו שעוד באיזה משרד אחר, בתים באזור השרון, כל מיני מקומות כאלה, אנשים שלא קשורים לכלום. אז ממש חיפשתי ככה, ואחד אמר לשני, וככה הגעתי למרואיינים. בחרתי אותם מזרחים, רק בזה ששני ההורים מזרחים, כן? לא כאלה שהם חצאים או רבעים, כדי שלא יברחו לצד האשכנזי. וגם שאלתי איכן גדלו בילדות, המצב הכלכלי, מעמדי, ואיפה הם היום. אלה המרואיינים, אז הם די ככה דומים פחות או יותר. כן, הרגשתי שהמרואיינים אומרים, זה אנחנו, אבל זה גם איזה מגמה. היה זה מרואיין אחד הרופא, שאומר, הנה, תראי, בבית חולים הזה שהוא עובד, השם הזה והזה והזה הוא מזרח. הנה, תראי, יש כבר שינויים, כלומר. זה משהו שקורה, זה משהו שהוא בתנועה. איזה עוד דברים ככה, תפיסה פוליטית לא שאלת, היו לי הרבה דברים לשאול על בנות זוג, המון המון דברים, אבל זה ככה מה שיצא, סך הכל זה גם תזה, אז עדיין, עכשיו אני טועה באמת אם הייתי שואלת גברים אשכנזים, אם הם היו מדגישים את הצבא ב-8200. פה פשוט זה מזרחים, אז יש לנו ביקורת למה הם דיברו על צבא קרבי. אז אם זה היה אשכנזים, אז אולי זה הייתי בממרם, הייתי 8200, הייתי פה. אני אומרת בכלל, לא יהיו שום גברים מזרחים בקרבי או במחסומים, אם הם ייקחו אותם ל-8200. כלומר, זה חלק מהעניין. פשוט שם הם רואים שזה המובילות, ושם זה גם הטובין הזה שהם מקבלים. זהו, אז העניין הזה באמת שזה מחקר חלוצי במובן הזה של בעיקר הגבריות החדשה, השיח הזה, ששוב, אמרתי שהתחלתי בכעס, אמרתי שלא מזמן הייתה תוכנית עם אופירה וברקוביץ', והביאו את ליאון רוזנברג, שהוא דיבר שם על זה שהוא מנחה קבוצות מעגלי גברים, שזה באמת משהו מבורך, וכשהוא התחיל, אז הוא אמר, אבא חוזר מעבודה בהייטק, אין לו איפה להיות, אין לו משרד, אנשים עובדים בחניון, אנשים שומרים בחניון, כאילו האיש הזה מנותק, הוא מדבר בשם כל הגברים, כשהוא מדבר רק על מעמד בינוני אשכנזי למעשה, וככה התחיל הכעס שלי אז, ואני רואה שהקבוצות גברים, מעגלי גברים, הייצוגים של גברים לא משתנים, למרות כל המחקרים האלה, למרות שהגברים האלה מדברים על גבריות חדשה, על גבריות פמיניסטית, וזו הייתה המטרה גם של המחקר הזה, כדי להביא את זה, כדי שיראו שגם הקבוצה הזו, כי במחשבה של אנשים כשהם חושבים על גבר פמיניסט, זה גבר שעובד בהייטק, גבר שמדבר ככה בשקט ונעים והכל, כאילו שאין ייצוגים אחרים של גבריות. מה עם גבר חבר העמים? מה עם גברים רוסים, יוצאי אתיופיה? הגבריות החדשה גם התחילה עוד קודם, זה רק מושג שקיים עכשיו. זה ככה לגבי המחקר הזה. יופי. תודה רבה נטלי. תודה רבה כולכם.
נתראה, כל הכבוד, באמת היה, היה כאן דיון מאוד מאוד מרתק הערב, ואני שמחה, אני מתגאה בסמינר שלנו, וניפגש כן, באמת, בואו נעשה קצת מחיאות כפיים רק רגע, מחיאות כפיים כאלו, יופי, ואני מקווה שנתראה בפעם הבאה, כלומר במרץ, האירוע שלנו יהיה עם תום מהגר, והוא יציג את העבודה שלו על בין מזרחיות לפלסטיניות, והמדיין יהיה ג'מאל, מישהו יכול לעזור לי עם השם משפחה שלו? ג'מאל עמל, עד כמה שאני ג'מאל זוכר. בדיוק, ג'מאל עמל, בדיוק, תודה רבה. סליחה, האלצהיימר שלנו הולך ומתחזק מרגע לרגע. תודה רבה לכם, להתראות, כל טוב. תודה לכולם. ביי. תודה לכולכם שבשבוע הבא ביום ראשון, אספת פעילים באש. בבקשה לבוא ולהשתתף ולתרום. ביי ביי. תודה אורלי, תודה רבה, גם לך. תודה נטלי. תודה נטלי, תודה לך. תודה רבה רבה. אורלי, התגעגעתי אלייך. מי זאת אומרת? היי, מה שלומך נורי? בסדר, הרבה זמן לא התראינו. נכון, אולי בגלל הקורונה, אבל אנחנו, איך שתיגמר הקורונה, אנחנו נשקם את האפשרויות. אבל את באקדמיה לשוויון? אני הוזמנתי רק עכשיו, נטלי הזמינה אותי, אז באתי. לא, עכשיו אני אבוא, אני לא... אז יודעת מה, אני אשלח לך איזה שתהיי חברה, וככה תוכלי להיות חלק מהדיון המתמשך הזה, כי זה סמינר מאוד טוב, יש לנו הרבה דברים יפים פה. תודה רבה. יש לך דיון הרביעי. טוב, אני אשמח. תודה רבה, תודה, ביי. בבקשה, להתראות. ביי. ביי. אשר, רצית להגיד לי משהו? שיקו, רצית להגיד לי משהו? הנה, יצאתם גם אתם. ביי ביי, תודה. בבקשה, להתראות.